חזק, והוא תפס אותי והרביץ לי. אני סיפרתי את זה לאבא שלי, הוא אמר, הוא ירביץ לך מכות. הלך לריב עם ההורים שלו, למה הוא התנפל עליי, כי אני צודק ולא הוא צודק. אבא מאוד היה שומר עלינו, כי הוא ידע שאנחנו ילדים טובים. אקילי מילימה יום בקה על הקדמה, הוא מתעסק אקילי יומבה על הקדמה, קשיר לי יומבה יומבה בה יומבה קילי, זה היה ככה הורי, איך מחייה ואחד, מחייה ואחד, ואז משנה קצר יומבה קילי מילימה יומבה קה על הקדמה הקשיר יומבה פוקטי על הקדם, יומבה יומבה. בן לו היה לי ילד קטן, שחור טלטלים ונבון, לאחוז בידו ולפסוע לאט לאט בשביל להגן ילד קטן. רסיס נהרה לילדי השחר אחר, אורי אקרא לו, אורי אקרא. אני עבדתי במפעל עוגות ובסקוויטים שקראו לו פרו פרו.